רבנו הקדוש כותב בליקוטי מוהר"ן, הרבה עבודה יש בפורים, יש הרבה עבודה, המלאכה מרובה והזמן קצר, פורים יש לה הרבה עבודה, יש הרבה מתנות גם. אבל אומר הרב, עיקר המצווה של פורים, יש הרבה מצוות בפורים, יש סעודה, יש שתי היין, יש משלוח מנות, יש בגילה, תות לאביונים, מה היה לנו בפורים? אבל העיקר המצווה, כל דבר בחיים יש לו עיקר ותפל, כולם חשובים אבל כולם זניחים. מקרא מגילה חשוב אבל הוא זניח לפני העיקר של פורים. משלוח מנות זה חשוב וזה זניח לעומת העיקר. אומר רבנו, העיקר המצווה של פורים היא להיות שמח בכל עת ולשמח את עצמו בכל מיני שמחה, כמו שכתוב, לעשות אותם ימי משתה ושמחה. כל המצווה העיקרית של פורים, אדם מכניס לעצמו שמחה בלב, איך טוב לי בחיים השם, איזה חיים יפים נתת לי, איזה חיים מושרים נתת לי השם, כמה נתת לי השם, כל כך הרבה טוב נתת לי השם, איך אתה כל כך טוב השם, תגיד לי, מה אתה מכניס לה, כשקחת כל כזה טוב, איך אני יכול להיות טוב כמוך השם, איך טוב לי בחיים, שזה העיקר המצווה של פורים. אם אדם ישמע מגילה, ואם אדם ייתן משלוח מנות, ואם אדם יוכל לעשות על פורים, אבל הלב שלו ממורמר, לבן שלי יצא קובוי ולא יצא בחור ישיבה, תדע לך, אתה פספסת את פורים, אתה לא תקבל כלום מהשם בפורים. אם אתה רוצה לקבל משהו מהשם בפורים, להיות שמח בחיים על כל מה שנתן לי השם. שאומר הרב, שעיקר זו אמת המן ועיקר זו אמת הנחש, שהיא העצבות והמרה השחורה. כל הזוהמה של המן הרשע, העיקר של הזוהמה של הסדרה החרם, עיקר הזוהמה. ליצר רע שלו הרבה זוהמות, יש לו ליצר רע, כן, יש לו זוהמה של כללות, יש לו זוהמה של זימה, יש לו זוהמה של ניאוף, יש לו הרבה זוהמות. אבל עיקר הזוהמה של היצר רע, זאת אומרת, עיקר הערס שיצר רע מחפש להכניס לאדם, זה עצבות ומרה שחורה, זה מרירות ותחושת חוסר, תחושת קיפוח, עצבנות. לא זה מה שרציתי בחיים, לא לזה יחלתי. למה רק אני קיבלתי אישה כזאת? למה אני קיבלתי ילד כזה? למה אני קיבלתי בית כזה? למה קיבלתי עבודה כזאת? זה כל הזוהמה של הסתרה. לכן אומר רבנו הקדוש, שביום פורים, עיקר המצווה של האדם זה לשמוח בכל עת. ועיקר זוהמת הנחש הוא עצבות והמורה השחרה, שמתגברים בכל עת על ישראל ואינם מניחים אותם בשמוח. זה עיקר המצווה של פורים. לכן עיקר העבודה שלנו ביום פורים, שדן מגיל לקדוש ברוך ריבונו של עולם, איך טוב לי בחיים, איך טוב לי בחיים, איך אני שמח בחיים, איזה חיים יפים נתת לי השם, כמה טוב משפעת עליי. וכמו שאומר בפרעה מסידיגוב, וכל הכופר בעבודה זרה נקרא יהודי. איש יהודי היה בשושן הבירה. אף אחד לא אמרו לו, לא אמרו משה היהודי, לא אמרו ישוע היהודי, לא אמרו כלב היהודי, לא אמרו עכשיו נעמדיו היהודי. מה פתאום לא איש יהודי? כי הראשון שמרד בעצבות זה היה מרדכי היהודי. שכל הכופר בעבודה זרה נקרא יהודי. ואומר רבי שפיים מסדיקו, שהעצבות ומרה שחורה היא העבודה זרה. כל העיקר העבועים, כל עיקר הזוהמה של הנחה זה עצבות, זה עיקר הזוהמה, העיקר הסתרה החרמה זה, עיקר עבודה זרה מה זה, זה עצבות. עיקר העבודה זרה זה עצבות. אדם עצוב. למה אשתי לא מכבדת את ההורים שלי? איך הוא עצוב מזה? למה ההורים שלי לא אוהבים את הנכדים, את הילדים שלי, כמו שאוהבים את הנכדים, את הילדים של אחי? למה? עצוב מזה, מורמר מזה. למה לא מקדמים אותי? למה אף אחד לא מעריך אותי? למה אני לא נדרש? למה? למה לא נדרש? זה עיקר העבודה זרה, אומר רב. והיא גרועה מכל המידות הרעות, אומר רבי אפרים בסדיקו. איך להאמין שעיקר זוהמת הנחש, יותר מניאוף, יותר מלאכול טרף, יותר מלחלל שבת. יצרה גורם לאנשים לחלל שבת, זה זוהמה, אבל זה לא זוהמה כמו להיות עצוב. עיקר הזוהמה של הנחש זה להיות עצוב.
להיות במומר בחיים. ואומר רבי למלך, זכותו תגן עלינו, שהחודש פקידתו בעזרת השם למלך מליז'נסק, אומר רבי למלך, שתדע לך כי העצבות היא הקליפה הקשה יותר מכולה, היא החציצה הכי גדולה בין האדם לבין בוראו. קליפה מפרידה בינך לבין הפרי, אתה לא יכול להיות מהפרי, אתה לא יכול לאכול את הבנן עד שלא תקלף את הקליפה, אתה לא יכול לגוע בתפוס זאת בנו עד שלא תוריד את הקליפה, אתה לא תהנה מהאלוקות עד שלא תסלק מעצמך את העצמות, עד שלא תשכנע את עצמך, ריבונו של עולם, אני האדם הכי מאושר בעולם. כי אם היום אתה לא מאושר, אתה אף פעם לא תהיה מאושר. כי אם היום יצרה מנצח אותך ואומר לך, תראה לך אישה, תראה לך ילדים, תראה לך זה, אין לך דירה, תראה לך פרנסה, אז תמיד שיהיה לך משהו, יגיד לך שחסר לך יותר דברים, כי יש לו מה אני רוצה 200. אם אתה היום לא מנצח את היצרה, אתה אף פעם לא תהיה שמח. אף פעם אדם לא יהיה מרוצה מהשם. ואם אדם הוא לא שמח, הוא נמצא בעבודה זרה הכי גדולה בעולם. יותר מההודי שמשתחווה לפסל בטיבט, יותר ממנו. העצבות היא הקליפה היותר קשה מכולם. ולכן עבודה זרה נקראת על שמה. עצביהם כסבי זהב. העצבות זה עצבות, זה עבודה זרה. ואין לה שום שייכות עם השם, אומר רבי אלימלך. כל הדברים הרעים יש להם שייכות, משקר, פעמים מצווה. גם אומר, אתה רואה שלקח מקח רע מן השור, ישבחל, אדם קנה אוטו לא שווה, אוטו טרנת. כל יום יהיה במוסך. הוא אומר, קנה את האוטו הזה, מה אתה אומר עליו? וואלה, איזה אוטו, תשמע. הכי טוב בעולם, איזה גאון אתה. איך אתה תליג לו בדיוק את האוטו הזה? אתה יודע שהאוטו הזה כל יום יהיה לו במוסך, זה עושה בעיות האוטו הזה, הוא לא אמין. אבל הוא קנה אותו, סוכל להגיד לו מילה רע עליו. מה אומרת? הרי שלקח מקח רע מן השוק, יגננו, ישבחנו. ישבחנו! איזה אוטו קנית. אין אתה עליך. כולם צריכים להתייעץ רק איתך אתה. איזה אלוף אתה. איזה אוטו. אשתך קנתה איזה סוודר, מה זה לא יפה? איך אפשר לראות אותו? איך הסוודר בעלי? איזה סוודר, תשמעי. איזה טעם יש לך? קני לי גם איזה סוודר, תעשי טוב, יש לך טעם חווה על הזמן. מה אומרת? שקר! השם שונא שקר, שקר שנאתי! מה אתה עבה? יש לשייכות לשם. אני צריך שקר בשביל השם. שלום בית, צריך שקר, מה מצווה לשקר בשביל השלום? כעס, כמו חבו בתורה. אסור לכעוס, אבל יש לו שייכות לשם, צריך כעס הפנים. לפעמים על הילדים צריך להוקיל אותה כועס, לפעמים... עושים בציבור איזה משהו נגד השם, צריך להראות את הכועס, כעס הפנים, מצווה. מה? מצווה. שקר, אגיד לו איזה קמקח, איזה אוטו קנית, וואי וואי. איך אתה תהנה ממנו, וואי וואי, איזה אוטו, איזה אוטו. אז אומר רבי למלך, אבל העצבות אין לה שייכות לשם. אין פעם אחת בחיים שצריך להיות עצוב, אין. אפילו בתשעה באב כתוב במעטים בשמחה, לא כתוב נהיים עצובים. מורדים קצת לשמחה, לא כתוב להיות עצוב, אין להיות עצוב אף פעם. בכל זה מילום לנו אומר שהיום עם תיקון חצות עם שמחה, דמעות היו שמחים. אומר דוד המלך, ככה כתוב, מזמור לדוד, בבוא אליו נתן הנביא. מזמור, מה עשה? שירים, שירים, ניגונים. שירים וניגונים עשה. לכן אומר רבי למלך, עצבות אין לה שייכות לקדוש ברוך הוא בכלל. כמאמרם עוז וחדווה במקומו. ואחרי היות העצבות היא הקליפה והטומאה, אינה נמשכת כי למישהו מבחינתה. זה שיא הטומאה זה, שיא הטומאה זה עצבות. למי נמשכת? למי ששייך לטומאה. אדם שנמצא בצד של הקדושה, אין לו שאלה, מדבר אליו עצבות בכלל. לעולם לא יקרה עצמו עצמו. לא ייתן לפה. חלקך לא תיקח זה מחבלי בחלקך לא תיקח גם את שלך שמחת החל העולם לפני חלה לה לה לה
אין לה שייכות עם הקדוש ברוך הוא. ולכן יש להיזהר ממערה שחורה עד הקצה האחרון, ולהיזהר ממנה כי היא דוחקת רגלי השכינה. ומביא רבי למלך את הזוהר בפרשת פיקודי שאומר יש רבבות של מלאכים בשמיים, רבבות של מלאכים שכל העבודה שלהם לחפש אנשים דתיים, רק אנשים דתיים שלא באים ללמוד תורה, באים לבית כנסת, הולכים לעשות קניות בשבת, קיימים מצוות, אבל להשרות עליהם עצבות שהם ממורמר משתו, אני צריך ללכת למכולת כל שאני שביל ללמד תורה, היא כל אוהב השווה התבטלה, לא יכולה ללכת למכולת, מה אני צריך? אתה רואה לך בית הכנסת, משרע לך עצבות. בכנסת הזה, איזה רב יש שם, תראה מה זה, בקושי עוני עמי, בקושי, מה נעשה, אני אכלתי אותה בחיים, אני עשיתי. אומר הזוהר, כמה אלפים וכמה רב רבן מלאכין, שרן עליהו דבני אנשי, זלו דמשתדלים באורייתא, או משתדלים בבלי דמיץ, בגין דתעצבון, ולא יחדון בה. יש רבבות של מלאכים, אומר הזוהר הקדוש, התפקיד שלהם רק אחד, לבוא לדתיים, ומרים. חילוני לא אכפת להם, הם בקו תומה. כל הקדושה, איך אני אדחק את כל הקדושה? תלך להיות ממורמר בחיים. תבוא לבית כנסת ממורמר, תבוא לשיעור ממורמר, תלך תקנה קניות לשבת ממורמר, תכניס אורחים ממורמר. זה ילדים מופרעים, זה אחי הזה, זה ילדים יש לו. מה אשתי מזמינה אותם כל פעם? מה יש להם? שתהיה מורמר! מכמה אלפים וכמה רב רבין מלאכין שרן עלי ודה בננשה, זה משתדלין באורייתא. וזה משתדלין במילי דה מצווה, בגין דתעצבון. לכן אומר רבנו הקדוש, עיקר הזוהמה של הנחש זה עצבות במראה שחורה. זה עיקר הזוהמה שהוא מכניס לאנשים. הוא מביא הרבה הרבה טומאות לעולם, אבל זה מינורי לעומת העצבות שהוא מכניס לאנשים. זה זניח, זה זניח. זה אנשים תחושות חוסר, תחושות אכזבה, תחושות כיפוח, תחושות לא מעריכים אותי, לא מכירים לי טובה, אין להם דרך ארץ כלפיי. זה העבודה, זה הכי גדולה בעולם. והיסוד הגדול אומר רבו בשמה ובשמש, היסוד הגדול בעבודת השם להחיק עצבו ממעצבות ומראה שחורה בכל האפשרויות. היסוד הגדול בעבודת השם להחיק עצמו מעצבות ומראה שחורה בכל האפשרויות. אצלי לא ייכנס מרמור, אין מרמור, רק טוב לי, רק טוב לי. איך טוב לי השם, איזה חיים יפים יש לי, איזה כיף לי בחיים, כמה טוב יש לי, איזה שפע אתה נותן לי, וואי, וואי, שם. כן, ממש ככה, כמה טוב אתה נותן לי השם, לא יודע מה עשתי עם הטוב הזה כבר. לא יודע כבר מה לעשות. זה עבודת השם, זה עיקר העבודה של ימי הפורים. זה חיתחזק על זה מאוד מאוד, כי אדם יכול לקרוא מגילה, לשלוח מנות, לעשות מנות לביונים, סעודת פורים, אבל הוא אומר למה הבן שלו הולך עם ג'ינס ולא הולך עם חליפה. מרומר, מרומר. ככה השם רצה, אתה רצית אצלו, ככה השם. זהו השם, אתה מבין. אני הכי שמח בעולם, השם. אני הכי מאושר בעולם. אני רציתי את זה, השם, לא רציתי את זה. מי רצה את זה? אתה רצית את זה, השם. אני רציתי את זה. אני כל החיים התפלטתי שיהיו צדיקים. אתה רצית את זה, השם. אם אתה רצית, בטל רצונך, בני רצון, השם. אתה מבין כנראה השם שככה השמה שלי מתוקנת, ככה השמה שלי משתדרגת. אחד אמר לי, אני עובד עם אבא שלי בחנות ממתקים, כל היום כלל אותי, אני עושה איזה משהו טוב בחנות, כלל אותי, כלל אותי. לא, אני לא יכול לעבוד שם יותר. תיקו שלך שאבא שלך יכלל אותך, מה אתה רוצה? גלגול שעבר אתה קיללת את אבא שלך הרבה. עכשיו השם הביא אותך לסגור את המעגל. אילון סדרה דגלגלויה, אומר הזוהר, יש סדר לגלגולים. פעם שעברה אבא שלך קנה אותך כסף, היית מסומה, עושה כסף ונתן לך, קיללת אותו. שברו בני, עזיר אותך, אתה תעבוד אצלו, והוא יקלל אותך. הכל יבוא על מקומו בשלום.
זה אבא שלך, תעזור לו, תהיה איתו, קבל אותך, קבל את זה באהבה. זהו זה. ככה שנתבח מבין שזה הכי טוב לי, זה הכי טוב לי, הכי נכון. הכי צודק בעולם. ואני עצוב מזה גם. ותראה את אחי איך הוא אוהב, תראה לי מה אומרת. זה הסידור, זה הסידור שלי, זה התיקון שלי, זה הכרטיסייה שלי, מה? אז אומר בעל המאור השמש והיסוד הגדול בעבודת השם להרחיק עצמו מעצבות, הוא מראה שחורה בכל האפשרות להרחיק עצמו, לא משנה מה אתה ומי אתה בחיים. בוא נושע עולם מה שתנת לי, איך אומר רב אלישיב? הסבא של רב אלישיב בעל הלשם כותב בספרו הדעה, יש לו ספר על האמונה, אז הוא כותב ככה, הסבא של רב אלישיב אומר רב ככה, אומר הרב, יזהר האדם מאוד מי לערר אחר מידותיו של הקדוש ברוך הוא להתרעם על חלקו. מה, תראה מה קיבלתי, תראה איזה אישה עצלנית, איזה אישה בזבזנית, איזה אישה... היו אצלי זוג שלום בית, הוא אומר, אשתי אף פעם לא מבשלת, תמיד אני קונה המבורגר ופיצה. תראה מה את לא מבשלת, לא אומרת לי, לא, יש לי ילד, אני עסוקה איתו, לא מבשלת לו. לא רוצה לבשל. זוג צעיר, לפני שנה התחתנו. לא רוצה לבשל. תקנה לך פיצה, תקנה לך המבורגר, תקנה לך פלאפל, תקנה לך בורקה, תקנה לך. את בלבל לי את המוח, היא אומרת לו. אמרתי לו, מה נעשה הרב? קריאה קרים גבינה, מה הם אוכלות? מה נעשה הרב, מה נעשה? אמרתי לו, מה זה מה נעשה? תהיה הכי שמח בעולם, שאתה בא לתיקון שלך ככה. בשולחן ערוך כתוב באבן העזר, בחוק כתובות, אם יש לו ממון שווי שפחה אחת, אם אדם יש לו כסף להביא מבשלת כל יום לבית, כמה זה בשלנית? 100 שקל ליום? 150 שקל? אם יש לך כסף 150 שקל בכיס, היא לא מבשלת, לא מניקה, לא הופעה, כך אומר שולחן ערוך, את הבן שלך לא צריכה להניק. שולחן ערוך פוסק את זה להלכה. אם יש לאדם שווי ממון שפחה אחת, אינה מניקה את בנו, אינה מבשלת, אינה הופעה, חוץ מצעד סדר את המיטות, הוא מוזג את לומם לחוץ פניו ודם רגליו, זהו. והיה לו כוס מים לשתות ומסדר את המיטות. אם אין לו אז יצחל בשם. הלו יש לו פיצה, חנות פיצה זה שבא דיברתי. וככה שיבח רוצה, זה מה שאתה אומר, רב, זה שם. ויזהר האדם מלהרח המדבר של הקדוש ברוך הוא להתרעם על חלקו. אם קטן ודל הוא, או כשרואה שלא מצליח בחפצי שמיים, לא מצליח עם הילדים, לא מצליח במשפחה, לא... תיזהר להתרעם. לא מתרעמים על השם. זה מה שאתה רוצה השם. כי אין אדם יודע על איזה מלאכה הוא שולח בעולמו. אחד שולח לגרוף את הביבים, לתאר אותם ונקותם, והוא תמיד במצוג ומצוג, ואחד שולח לקשה את תחלי המלך ולעשות התרה על ראשו של המלך. הוא מתענק בסגולות מלאכים. אבל אמרו רבותינו לפום צערה אגרה. יש אחד השם שלח אותו כל היום כותב ספרי בתורה, נהנה, שבית מדרש, כל היום מתפלפל, איזה כיף לו. זה נקרא יושב ביחלי המלך, עושה קישוטים למלך. ויש אחד צריך נקות ביובים, להיות כל היום בתוך סירחון. שם השם שלח אותו, שלח אותו לילדים קשים, לאישה קשה, לא רוצה דת, לא רוצה יהדות, לא רוצה זה. שלח אותו לשם השם. הוא צריך לנקות את הביובים כל היום, כל היום ביובים, סירחון כל היום. במצור ומצוק הוא. אבל אמרו רבותינו, לפום צערה הגרזי יקבל שכר פי מיליון מזה שישביך על המלך. זה יקבל שכר פי מיליון ממנו. כי השם שופט עמל, קושי. הוא לא שופט הצלחה. הוא לא שופט תוצאה השם. אתה לא יודע לאיזה מלאכה השם שלח אותך פה. זה לא יתרעם, חד ושלום. לעולם ועד לא יתרעם. הוא אומר הרב, כן, אומר עלי שם הקדוש, ואין לאדם להתרעם על מצבו ומדרגתו, אלא רק לבקש רחמים ולמסור את עצמו אליו יתברך שמו תמיד. מה שאתה רוצה השם, אני איתך. אני זורם איתך השם, מה שאתה רוצה. לא מכניס טיפת עצמות בחיים שלו. אני אכניס עבודה זרה לבית. אני בא לכולל שלי, אני רואה אברכים, פעמים ככה פרוש לו למטה עצוב. למה אתה עצוב? או אשתי, לא, אחותי, לא, לך, לך, לך צמח את עצמך, אחר כך תבוא ללמוד. מילה, אמרתי לו, תחשוב שאתה יושב עם פסל של ישו ולומד תורה. אם אתה יושב פסל של ישו מתנדד מול הגמרא, זה אפשרי?
לא, אתה מי שיש עצוב, הוא מחזיק עבודה זרה ביד. הוא מחזיק את הפסל, את הצלב ביד, לומד גמרא, איך אפשר? איך אפשר? לכן אומר הבאו בשמש, אומר הרב, יסוד הגדול בעבודת השם להחיק מעצמו עצבות ומרה שחורה בכל האפשרויות. והמופת לזה, זה מישהו בעיצבו משוטט מוחו מחשבות עבודה זרה. כל אחד מרגיש את זה, כשהוא ממורמר, כשהוא עצוב, תעשו מחשבות של עבודה זרה, אני אראה לו מה זה. אני נקום בה באשתי הזאת, אני גם מתנהגי לי ככה. מה זה? מחשבות של עבודה זרה, כוחי ועוצם ידי. נכנס לו מחשבות של עבודה זרה בראש. מאיפה הוא לו מחשבות של עבודה זרה? מעצבות. עצבות, כי כל העצבות כולה זה עבודה זרה. אין אסור לאדם. אסור לאדם יכנס אף פעם. שהכל, בכל טיפול, בעצבות אל טיפול. לא נופל בעצבות, מה שלא יהיה. מה שלא יהיה. מרדכי כתוב עליו, אומר יהודה בן עוזיאל, איש יהודי היה בשושן הבירה, גבר מודה ומשבח כדם אלה, כל היום מודה, משבח את השם, כל... רק מודה לשם, לקחו את אשתך, לא נורא השם מצוין שלקחו אותה. זה... כל יום מרדכי מתהלך לדעת מה שלום אסתר, מה שלומך, מה שלום, מה, היא צריכה לשאול מה שלומך, למה לתך שלום? היא יושבת בבית הלבן, משרתות יש לה, ונערות לה מאת המלך, ושבעה נערות הרויות לה, ו... אתה מסכן. אתה היא צריכה לבוא לשאול כל יום מה שלומך. הוא כל יום, מה שלומך, איך אני מרגישה, הכל טוב, צריכה משהו, איזה סנדוויץ', איזה פסטרמה, משהו ככה קשר, צריכה, נביא לך איזה. כל יום ויום מרדכי מתהלך. תהיה עצוב, תהיה מורמר. לא, השם, מודה ומשבח כדם אלה. כך אומר את הבן עוזל, מה זה איש יהודי, מודה ומשבח. כל יום איזה שם, איזה טוב אתה השם, איך, איך אני מודה לך. איך אני מודה לך, הקדוש ברוך הוא. זה יהודי. והפוך שלו זה הזוהמה של נחש, של המן. מה הזוהמה של המן? כל זה לא שווה לי, לא טוב לי בחיים. מורמה, רוצה למות, רוצה להתאבד, יאללה, לך לי חילוני, לך לאילת, יאללה, עזוב אותי מהדת הזאת. נמאס לי עם הרבנים, נמאס לי מכולנו. תראה, אתה עשיר, אתה... נהיית מספר, נהיית משנה למלך. תראה את הילדים שלך כולם מסודרים, איזה כסף יש לך, כל עבדי המלך קוראים, כולם משתחווים לך, כולם... אין היום אחד בעולם שנכנס למשרד ממשלתי, כולם עומדים לו, שם לא עמדו לו, השתחוו לו, השתחוו לו כולם. מה אתה רוצה? תראה איזה חיים יפים יש לך. לא שווה לי. אני ממורמר בחיים, קליפת אמן. קליפת אמן, מה זה קליפת אמן? לא טוב לי! לא טוב לי בחיים, מה רע, מה רע לך? איך אומר חובת הלבבות? שמי שנכנס בו הגאווה והגדולה, כל העולם וכלכלתו לא יספיקו לו לרסותו, לגובה ליבו, לבזותו מה שהגיע לחלקו ממנו. אומר חובת הלבבות, אדם שמרגיש אני מגיע לי, מה אני כזה אדם טוב, אני כאן מתפלל בנץ, אני נושא תיקון חצור, ככה אני צריך כבר... אדם שבין, אני צריך להיות בעגלת נכים בבעלין, שישימו לי חיתולים, הפיליפינים, אני צריך להיות. עם העוונות שלי, צריך להיות בעלין. צריך להיות עם חיתולים, אני צריך להיות. השם הרחמנות שלו עליי שם אותי בבית, עם אישה וילדים, לא שם אותי בעגלת סופר לישון, יש אנשים ישנים בעגלת סופר. הומלסים, יש מלא כאלה. ברוך השם, אני לא בעגלת סופר, אני יושן בתוך בית, עם אישה וילדים. אז אני אבוא להתלונן איזה אישה, איזה ילדים, איזה חוצפן אני. עוד אני אתלונן. לפי התעריף של העוונות שלך, מגיע לכל אחד מאיתנו להיות בעלין עם חיתולים. אני אראה לכם מפורש בגמרא, לפי התעריף של העבירות. הגמרא אומרת, אדם אכל לפני קריאת שמע של ערבית, חייב מיטה. לא חייב ניוון שרירים, חייב מיטה. צריך להתחשמל, למות. מה הוא עשה? הוא אכל בורקס לפני ערבית, לפני קריאת שמע. הוא אומר, אדם אדם יסדה, אוכל כמעה ושתי כמעה. מה הוא אומר? כל עבר דבר חכמים חייב מיטה. משפחה אחת קבע סעודתם בערב שבת, חייבים מיטה, נכחדו מן העולם כולם. אכלו ביום שבת קובה. אכלו ביום שישי כולם קובה, ככה. כל המשפחה נמחקה מהעולם. לפי התעריף של השם, אנחנו צריכים להתעדות מפה מהר.
חלקל חיים בחסד, רחם עלינו, קח מתנות, קח, קח מתנות. אז אתה תבוא תתלונן לי? אז אומר חובד לעבוד, מי שנכנסה בו הגאווה והגדולה, אין העולם וכל אשר בו מספיק לו לכלכלתו. אדם מתלונן, מה זה, איפה שמו אותי לישון, מה זה? מה זה הדבר הזה? לא מכבדים אותי פה, לא מעריכים. נכנס בו הגאווה והגדולה. אבל מי שלנפשו יאכל מה שיהיה, ישתה מה שיהיה, אומר. יאכל מה שיזדמן, ילבש מה שימצא, ישן מה שימצא. המעט מן העולם מספיק לו עם קניעתו. אדם שאין לו שום מעלה, אומר, אני עם העוונות שלי, וואי, וואי, איפה הייתי צריך להיות, באיזה מחלקה סגורה הייתי צריך להיות, השם. השתבח שמך, אני לא במחלקה סגורה, ואני הולך, אוכל, שותה, יוצא, רואה את השמש, עוד אני אבוא להתלונן עליך משהו, השם. אני אבוא גם איזו אישה, איזה שכנים, איזה ילדים, איזה כנסת, איזה כולל, איזה... אני אבוא להתלונן, איזה חתנים, איזה קלות, איזה... אחד בא להתלונן אצלי, אומר לי, הרב, החתנים שלי באים אצלי, לא באים פעם בכנסת שלי. לא, זה לא של אברכים, הכי פעילות של אברכים. אתה מתלונן, יש לך חתנים ואתה מתלונן. יודע כמה אנשים, הבנות שלהם בנות 40, 50 בבית, לא התחלים. כל מה שייתן לך אלוהים, אתה תתלונן. אם אדם לא מודה לשם היום, השם יש לי יותר מדי בחיים. תמיד אתה תתלונן. תמיד אתה תהיה בעבודה זרה. לא, רק תן לי אישה, תראה השם, אני מפסיק להתלונן. יהיה לך אישה, אתה תתלונן פי שתיים. כי יש לו מעני, רוצה 200. הרצונות שלך לא יגמרו. כי מי שנכנס בו הגאווה והגדולה, אין כל העולם מספיק לו לכלכלתו. תן לו את כל העולם, יגיד לך, איכס, מה זה? מה זה הדבר הזה? אבל מי שאין לו שום מעלה, מעט מן העולם מספיק לו. תת לי אישה כזאת, איזה אישה השם, איזה אישה לא תת לי. תת לי ילד כזה, קובוי, איזה קובוי השם. איזה מתוק, איזה ילד חמוד. לא במוגמר, למה הוא לא כמו הבן של השכן, למה הוא לא כמו ההול? זה מה נתת לי השם, יש לי ילד בכלל, מגיע על ילד אני. וואי, וואי, איזה נס שמגיע על ילד. איזה נס. זה העבודה של פורים, להיות מרוצים מהחיים. זה עיקר עבודה יותר מהמגילה. זה יותר מהמתנות לאביונים, זה יותר מהסעודה, זה יותר מהיין, זה יותר מהכל. כי עיקר זוהמת הנחז, זה המרה שחורה. המרמור, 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 לא טוב לי, לא טוב לי, רע לי, רע לי, רע לי, רע לי. לא טוב לי. ושכינתה לא שר יבאתר עציבו. לא יעזוך כלום בעולם. אני לעולם לא אבוא להיות איתך אם אתה ממורמר. ואם השכינה לא שמה, בורק מים אין בו, נחשים עקרבים, יאללה, סתרה אחרה, כאבים, מחלות, בעיות, דיכאונות. למה אתה הולך ממורמר בחיים? אתה הולך ממורמר. אם אתה הולך ממורמר, שכינה לעולם לא תהיה איתך. לא משנה איזה צדיק תהיה בעולם. אני איתך לא יהיה, אומר השם. תעשה מה שתרצה בעולם, אני לא יכול להיות איתך. אם אני לא איתך, אין וקום בעולם. אם אין שכינה, מה יש? תומה. אין חלל בעולם. אין. מלוא כל הארץ כבודו. אם אין השם, יש סתרחה. יודע מה זה, מה יש סתרחה? ואומר רבנו ארי, אסור לאדם להתפלל בעיצבון, ואם עושה כך, אין נפשו יכול לקבל ההוא העליון. הרי הקדוש אומר, אתה בא להתפלל עם עצבות? לא תוכל לקבל ממני כלום בחיים. תפקה, כמה שאתה יכול תפקה בתפילה. אבל לב שמח, עין במר בוכה, לב שמח. או שאומר רבי נחמן ברסלב, בחייה ראשי תיבות, בשמחה יגילו כל היום. השמחה שלי שאתה שומע אותי, אני בוכה לך, יש מישהו שומע אותי בכלל. למה אנשים שלמים אלפי שקלים שאיזה מישהו ישמע אותה? איזה פסיכולוגי שישמע אותה. אתה יש לך 3 פעמים ביום, בוא, השם שומע אותך, כאשר ידבר של רעיון. פרוס לו את הלב שלך, תגיד לו מה שאתה רוצה.
אבל אם אתה בא לי עצוב, מה זה עצוב מיואש? לא רוצה את השם, נמאס לי, לא רוצה, אני לא רוצה את הילדים האלה, לא רוצה את האישה הזאת, לא רוצה את העבודה הזאת, אני עוזב פה, אני... אתה בא לי מיואש? זה עצבות? שום אור עליון אתה לא יכול לקבל ממני. שום אור עליון. בואו לפניו ברננה. קדשנו במצוותיך, שיחלקנו בתורתך, שבענו מטובך, שמה נפשנו בשועתך. קדשנו במצוותיך, שיחלקנו בתורתך, שבענו מטובך, שמה נפשנו בשועתך. לילה ותאר לי בנו לעובדך. ותאר לי בנו לילה ותאר לעובדך באמת, גם מאחורי הדברים הקשים עוברים עליך אני עומד. איי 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 איי, גם מאחורי הדברים הקשים עוברים עליך אני עומד, אני עומד, אני עומד. ואפילו בהסדרה שבתוך בוודאי גם שם נמצא השם יתברך. ואפילו בהסדרה שבתוך בוודאי גם שם נמצא השם ידבר. לי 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 גם מאחור, אוי אני עומד, אני עומד. קשר אל היהודי מהדס עין כרם, מחלקת קורונה, אומר לי הרב, שמו לי פה מסכת חמצן, אומרים שיש לי הדרדרות. צעיר, בן 33, יש לי הדרדרות, נכנסה פה הרופאה, מחלקה. אמרתי, תתכונן להיות פה שבועיים לפחות, תשכח מפורים. כך היא אמרה לו. ורוצים עוד הדרדרות, יחברו אותי למכונה. אתה מה אני אעשה, תן לי איזה משהו מהר שהקדוש ברוך הוא שקשק קבל אותי. משהו ככה זריז, אני... תגיד לי מה שתגיד לי, כסף, טוב, דה שאתה צריך תגיד לי, הרב. אמרתי רק דבר אחד, חכה כפיים, תתחיל לשיר. זהו זה. תעמוד במיטה שלך ככה, תתחיל עם חוק כפיים ולשיר. איזה טוב השם, איזה טוב השם, איזה טוב, איזה טוב, איזה טוב השם, כמה טוב השם, כמה טוב השם, כמה טוב, כמה טוב, כמה טוב השם, תודה רבה לך, השם יתברך, שאני נמצא במחלקת קורונה, תודה רבה לך, השם יתברך, שאני נמצא במחלקת קורונה. תקשיבו, לא נגמר הסיפור. זה היה ב-10 בבוקר. ב-12:30 עשה פרופסור של המחלקה סיבוב, אומר לו, מה פתאום שישיים אם אתה תהיה פה שבע? אתה מחר הולך לבית, מה פתאום? מה אתה עם חמצן בבית? הוא צועק לי, הרב זה עובד, זה עובד! אני יודע זה עובד, אני יודע. זמרת יביא לי שועה, זה עובד! היום יצא לבית. זה עובד, זה עובד, אתה תשאיר לשם, אתה תשאיר לשם, אתה תשמח. אתה דבר, בוא נושא, אני שמח מה שאתה עושה, שמחתני. שמחתני, רבי נחמן אומר, ותדע לך, אי אפשר להיות שמח, כי אם במילי דשטוטה. מה זה מילי דשטוטה? שטיית, הרופא הזה, עזוב אותו, שטיית. הבנק התקשר, יקחו את הדירה, שטיית, שיקחו את הדירה, שטיית. אם אתה לא תחיה ככה, לעולם אתה לא תהיה שמח. שטיית, אומרת, אני אתגרש ממך, אני אומר לך, אני אברח לך, אתה לא תמצא אותי. שטיית, דברת שטיית. אם
אם אתה לא תחיה במילה דשטוטה, אתה לעולם לא תהיה שמח. שטייאץ. הוא אומר לך, תשמע, הבדיקות מדיגות אותי. אני רואה איזה חלל במוח של העובר, אני רוצה בדיקות מקיפות. שטייאץ, שטייאץ, עזב אותה, שטייאץ, שטייאץ. אי אפשר להיות שמח בלא מילה דשטוטה. אי אפשר. אתה רוצה להיות שמח בשם? כל העולם שטויות, יש רק השם. אין עוד מלבדו מלוא היי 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 הקדוש ברוך הוא ואני עבדו אין עוד מלבדו מלוא אצלנו איזה בחור אחד צריך להתגייס לצבא לאיזה יחידה מובחרת מודיעין, ככה התקבל כבר ומשטרה תפסו אותו באיזה תיק פלילי, תפסו אותו שהוא פורץ לאיזה ביטן של הצופים לא יודע מה, עם החברים שלו אז רצים לרשום לו תיק פלילי ומשפט אז התבטל כל הגיוס שלו, כל היחידה המובחרת שלו שהוא רוצה כל... הוא בא אליי, מה הרב, מה אני אעשה תולש את הסחרות שלו, מרביץ לעצמו מה אני... כל החיים חיכיתי לאיזה, אני עמדתי ערבית, למדתי זה, כל זה הפסדתי בחיים שלי. אמרתי לו, אפשר לפתור את הכל, הכל פתיר. אצל השם, שועת השם כערף עין. אמרתי לו, כל הילה תבוא בחצות פה לבית הכנסת, סגור אין אף אחד, תשיר עד הנץ. רק תשיר. אתה יודע לשיר? הוא אומר, אני אוהב מאוד לשיר. אמרתי לו, תשיר מהחצות עד הנץ. תעשי תיקון חצות, תפקה לשם קצת תהילים, ואחר כך תשיר עד הנץ. היום הוא בא אליי, הוא אומר לי, הרב עורך דין התקשר אליי, אמר לי שהמשטרה נותנת לי פיצוי על זה שהם בכלל עצרו אותי. נותנת לי פיצוי, כך הוא אמר לי היום בבוקר. הוא סיפר את זה גם לרב אלבז, הוא היה סיפר לו את זה, הוא אומר, רב תלום, איזה נס. המשטרה לא רק ביטלו לו את התיק, גם נתנים לו פיצוי, למה בכלל עצרנו אותך, זה בכלל לא קשור לסיפור, אתה בכלל. אתה רואה מה זה שירים לשם, מה זה שמחה לשם. אדם, שמחתני, אדוני, בפח עוליך. אנוכי אשמח באדוני. איתם הוא חטאים, אין לך טעויות אתה בחיים, זהו, אין לך טעויות. אתה שמח מה שאני עושה לך, אין לך טעויות בחיים. איתם הוא חטאים. אומר רבנו אריה הקדוש, ואם אדם מתפלל בעצבות, ככה אומר אריה הקדוש, בא לנשמתו נזק גדול. ואם בשאר התפילה הוא בעצבות, נמשך לו נזק גדול על ידי עצבותו. אם זה בתפילה שאתה עצוב, נמשך הנזק, מה שאתה לא בתפילה, איזה נזק גדול בעליך בחיים. איך אדם להחליט לעצמו הפורים הזה אין עצבות. איך אני מאושר השם עם המחלה, עם הבעיות, עם הילדים, עם הפרנסה הקשה, עם... איך אתה נותן לי, אני צריך להיות בעגלת סופר לישון לי התחנת דלק השם, אני חי בבית בכלל. איזה נס שיש לי דירה בכלל, איזה נס, איזה נס. מה, מה אני לא הומלס השם? אני לא נמצא בעלים? מה עונכים? וואי, איזה נס, איזה נס השם. מי מקווה עצמו להיות שמח עד יום ראשון מוציא פורים הבא? עד יום ראשון הבא בשקיעה, מי מקווה עצמו? מה, לא שכנעתי את כולכם? שכם. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.